סיפרת לכם פעם על הבן איש חי, אחד מהרבנים מבגדד, מעיראק, אחד מגדולי המקובלים, הוא סיפר סיפור שפעם סיפרת לכם אותו, שהייתה אישה שהייתה אופה חלות. ארבע חלות כל יום, כאשר שלוש מן החלות הייתה תורמת לצדקה, לעניים שבאים אליה, וחלה אחת שומרת לעצמה. יום אחד דפתה שלוש חלות, ומגיע, היא לוקחת החלה הרביעית לעצמה, דופק לה בדלת, עני מרוד אחד. אומר לגברת, תקשיבי, לא אכלתי יומיים, אני מת מרעב. תני לי משהו, אומר, אני מצטערת, את כל החלות שאני מחלקת, כבר חילקתי, עם כל הכבוד, החלה הרביעית, זה המשפחה שלי, יש לי גם ילדים, כל הכבוד לך, אוקיי? כמה שהיא לא עשתה את זה ככה, היא יותר נחמדה ממני. אז אמרתי, תקשיבי, אני מצטערת מאוד, אני מבינה אותך, אבל לא שייך, אין לי, בסדר? אומר, בבקשה, לא אכלתי, אני ממש מתחנן, מה עשו? טוב. יש כאן אנשים נקצים. חס ושלום. אני שמעתי, שהייתי בארצות הברית, היה שם הרב שאמר על הפסוק בפרשת ראה, ונתן לך רחמים וריחמך. מה זה נתן לך רחמים וריחמך? הוא אומר שלפעמים נגזרה גזרה על בן אדם, חס ושלום. אתה לא יודע. לא עליכם, חס ושלום, לא עליכם איתנו. אבל אדם הולך ברחוב ושלום, סביב מעליו עננה. של איזה משהו שהולך ליפול עליו עוד רגע. הוא לא יודע, הוא הולך לבבא, מה אני מחי וזה, ויש פה עננה מעליו. הקדוש ברוך רוצה להציל אותו, אבל מידת הדין לא נותנת לו. אלוקים מזמן לו ניסיון של רחמים, ואם הוא מרחם, אז מידת הדין שותקת, למה? כי מידה כנגד מידה, עכשיו צריך לרחם עליו. כי כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. אז ונתן לך רחמים, אלוקים מזמן לך ניסיון של רחמים, ואם אתה מרחם, וריחמך, אתה מקבל חזרה. טוב, מה עם האישה עם החלה? יפה. נתנה לו את החלב, זה לא נגמר הסיפור, עד כאן פרק א', פרק ב'. מה אני עושה? היא צריכה להכיל את הילדים שלה. אז זה לא כמו היום, יש לך במדף קמח וזה, יאללה, תאפה זה משהו, אל תעשה מזה עניין. היא צריכה ללכת לתחנת קמח שמה. צריכה ללכת לתחנת קמח, לטחון קמח, ללוש בצק, הלכה לתחנה, גשם בחוץ, צופה, קר לה, חבל על הזמן, היא מגיעה, תוכנת. איפה בעלה פה בסיפור? אני לא יודע, אוקיי, אבל לא משנה. כאילו, הכל עליה פה, לא משנה כזה. אבל, תוכנת, לשה בצק, לוקחת את הבצק הביתה לתנור. היא שמה את הבצק בשק, הולכת, עולה מעל גשר, התחנות קמח היו ליד נהרות בדרך כלל, עולה על גשר שמתחת יש נהר סוחף, הרוח טלטלה אותה, בשק, נשמט לה מהיד, נפל למים ונסחף. עם הזרם. היא פשוט פרצה בבכי. אלוקים, למה? למה? מה עשיתי לך? אפשר לישון? מה, אני עשיתי פה, הרב אמר, תעשי חסד, הנה ניסיון. בפנים הבאתי לו את החלב, שהוא חייל שיהיה בריא, תאמין לי, שתקע עם גרון, שתקע לו. אבל, נו, איפה? איפה? טוב. כל הכבוד, אני הולכת לרב בפנים עכשיו, אני אגיד לו, זה חייב, זה חם, זה חם, אני אגיד לו, לא שאני אצטלן אחרי זה, אני אגיד לי, לא, תראה את התמונה שלהם, מה שלהם? טוב, היא מגיעה לרב, הרב, תקשיב, תספר את כל הסיפור, ארבע חלות, שלוש לעצמי, אחד העניים, בענית, יופי. נו, הלכתי לאפות, מחדש, ועכשיו היה סופה, והשק נפל לי למים, עכשיו, נו, איפה, הכל לטובה, ואיפה, יפה. תוך כדי שהיא מדברת עם הרב, הרב מכין תשובה, אתה יודע, להתגוננות, מה אני אגיד לה, באמת, יש לי מיידו. הישועה בדרך, שהיא נתקעה ברכבת, היא כבר מגיעה, בתרד השם, תודה רבה. לא, איך שהיא ככה מתלוננת לרב, תפקע בדלת, נכנסים קבוצת ימאים. אומר לו, הרב, אל תשאל. הספינה שלנו עוגנת פה בנמל, בגלל הסופה, האונייה התחילה להיטלטל. טלטלה, והיה שם איזשהו ברזל כנראה שיצא מהסיפון שם, ובוב, נכנסנו בבטן האונייה, ונפער חור בבטן האונייה, ומים התחילו להיכנס לבטן האונייה, אתה מבין, בסערה אדירה, בזרימה, אנחנו נעשים, אי אפשר, זה סוחף אותנו, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, והבנו שזהו, כל הציוד, הבאנו פה סחורת יבוא, הבאנו פה ים כסף, מה נעשה, הכל הולך לקבוע במים, החלטנו להתפלל, אמרנו אלוקים, וואלה, עושים איתך עסק. אם אתה מציל אותנו, 10%, וואלה, הצדקה, תאמין לי, אוקיי, בשבילך. איך שאנחנו רואים את זה? משהו נתקע בתוך הספינה. אני אומר, הוא ענה מהר הפעם, מה קורה פה? ירד למטה לראות מה קורה, ראינו שק של בצק תקוע בחור של האונייה. מה עושה שק בצק בים? אם זה לא אלוקים, מה אלוקים, אחי? אז אמרנו, אוקיי, ישר לקיים את ההבטחה שלנו, הנה הרב, הנה הכסף, תפדל, תעשה מה שאתה רוצה. הרב מסתכל על האישה,
נו, נו, בבקשה, בבקשה. הרב כאילו, זה מזל שהוא בא עכשיו. פתח, פתח את הזום. שקורה, שלקום ממשבר, צריך לדעת, להסתכל טיפה על יותר ברחבות.